אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח על תירה. שב תנוח על תירה. קום בחורה צהל וצא לעבודה, קום בחורה צהל וצא לעבודה, קום קום וצא לעבודה, קום קום וצא לעבודה. קוקוריקו קוקוריקו תרנגול קרה, קוקוריקו קוקוריקו תרנגול קרה. היי אלינור חמודה, הנה קוקוריקו שלך, עוד אחד מתוקה. נשיקות מסבתא, ביי.